בואו, שכר רגע, אני בכלל לא יודעת מתי הוא אמר שכר רגע. בוקר טוב. זה המטבח. ואבוש ואני מהחתונה של אחותי. זה האוסף בובות. אבא שלי אוהב בובות משום מה. על פניו זה נראה שאנחנו דומות, אבל בוא נפרגן לאבא, את באמת דומה לאבא. כשנשווה את הפנים שלך לפנים של אבא, כשאת צעיר. איזה יום, איזה שמש. למרות שעברו עלינו ימים מאוד מאוד צוערים. וואי, אני מקווה שאותו שלי לא מבולגן. אני קטנה, יש לי עוד אחות אחת. בת 28 עוד מעט. אם לא היה את כל הפרשה ואת כל מה שקרה, אז היה לו, אנחנו מאמינים שהוא היה מדורג לפחות ב-15 הראשונים. חשבנו שזה יחבל, אבל לא ציפינו לו כזה מקום. עזרת השם שביבי יבחר, אם לא אנחנו בצרה גדולה. הם לא יקבלו פחות מ-23 מנדטים, לדעתי. אין מצב שהעם עד כדי כך מטומטם. אחותי גלית, היא בחורה טובה כזאת, תמימה. זה שכולה טוב ותואר, היא למדה רפואה סינית, בזה יש לה מין כוח כזה, אני לא יודעת. כל פעם שיש לי איזה כאב, אני הולכת ופשוט מעלימה לי אותו. גליתי! קחי נשימה. זה לא כאב. לא. אני ממש שמחה שירי שאתם כבר באים ועושים טיפולים ברפואה סינית וזה. אבא כל פעם, הוא ראשון שמקבל מסאז' בארוחות שישי. גלית, תפרוטק, בואי תעשי לי רגע. חושבת שאנחנו דומות בצחוק, בחיוך, אבל בתפיסת עולם כאילו קצת... למה? זה בקטע של כאילו, אפילו אני לא מעלה כאילו סטורי, אני לא בן אדם חשוף בכלל. כאילו בתכלס, כולם ידעו הכל לפנינו. והגיעו לחתונה שלך ואמרו על דברים הנכונים. כן. שזה הכי כאילו פגע. נכנסו למקומות מאוד אישיים. זה אנשים שוכחים של המשפחה, אנשים פרטיים. כאילו, ירד לי מסך תמימות ענק. ראיתי את האמת, ככה הרגשתי. את מתרגשת לקראת הבחירות? מתרגשת, שמי. מה, את חושבת שכאילו יש סיכוי ש... שכאילו גנץ ואלה ייקחו? לא, את האמת, קשה לי להאמין שיהיה מהפך כזה גדול. אבל פשוט יהיה מעניין, כי לפי הסקרים וזה יש... וואי, אימא, את לחצתי פה עכשיו בנקודה. בול. כאן כול. בול, כן. אני כמו אבא, אמא שלי מחביאה מאיתנו, אתה בממתקים. ותמיד שיש שוקולד, אז זה או שאני מסיימת או שאבא שלי מסיים. ואז הוא צועק עליי, למה סיימתי לו את כל השוקולדים? ברגע שגלית רזה, אז כל הזמן הם... הם מציקים עליי לאכול, היא באה ישר, מה אכלת, מה אכלת עכשיו? אני גם רוזה, אבל היא אף אחד לא דואג. גלית רק באה, בוא, מה אכלת? מה, למה אותי לא שואלים? אני אומרת, אמא שלי אומרת, לך אני לא דואגת. עכשיו אני במכללה, בדיוק יצאתי לשיעור. אני לומדת מנהל עסקים ושיווק, אני מסיימת בעוד חודשיים. הייתי בשנה א' מצטיינת. אמא שלי, נגיד, הייתה... קבוצה בת כזאת, פחות... יותר חנונית, איך אני אגדיר את זה? פחות בילויים, פחות דברים כאלה. רצה שאני אהיה קצינה, ולא רציתי. בואו נודה בעניין, הם לא מנסים לעשות פה צדק בכל הפרשה עם אבא שלי. מחפשים להפיל אותו, להרוס לו ולהוציא אותו אשם. תמיד אני אתגאה שהוא אבא שלי ואני אלך בראש מורם גם לא משנה. גם עכשיו הוא מה שאומרים, אני מתגאה ו... ומבסוטה עליו. גם אני חיית החיים שלי, כל אחד חיית החיים שלו, אבל ברגעים קשים, ברגעי משבר, אז צריך להיות שם אחד בשביל השני. כולנו בשבילו. בשביל זה יש משפחה.